היום זה יום המעשים הטובים. מיזם הדגל של רוח טובה, זאת השנה ה-18, יש אלפי פעילויות התנדבותיות. אנחנו כאן בעמותת לסובה, באנו לכאן לבשל להם אוכל קצת יותר מיוחד. כל הסושפים שלי זה חבר'ה שהם מפונים מיד מרדכי, גם מקבלים, גם נותנים, ומעשים טובים זה לא רק היום, מעשים טובים זה אתמול, זה מחר, זה בכל יום. אחדות, אני חושבת בליבנו, אני חושבת שהיום כולם יודעים כמה זה משמעותי וחשוב, במיוחד פה במדינה ובכלל בעולם. ובכלל יום מעשים טובים זה יום שמאחד את כל אחד שרוצה לעשות טוב ועושה טוב, והמסר הזה שמאוחדים בטוב הוא יותר חשוב מתמיד. המלחמה הביאה לאיחוד. חשבנו שנכון הוא לשנות את הסלוגן למאוחדים הטוב, כי אנשים רוצים להתלכד, להיות ביחד, לעשות אחד למען השני. הגשה, שאתה לא לבד. זה הרעיון של יום מעשים טובים. ככה מביאים אהבה ושלום וחיבור. היום הוא יום מעשים טובים שמצוין בכל הארץ. אנחנו נמצאים אצל דוקטור שקשוקה בעיריית הפתיחה, והאנשים המקסימות האלה שמכינות הסנדוויצ'ים ואחרי זה מחלקות בתחנות הרכבת. ביום המעשים הטובים בקיבוץ גברעם, אתם יכולים לראות איך כולם מתגייסים ומבשלים לתושבים הוותיקים. אנחנו נמצאים במועדון לגעת בלב של אזרחים ותיקים שעושים פה פעילות כל השנה. יש לנו את כוחות ההצלה שלנו שבאו וביחד עושים להם יום עבורם, כדי שהמטרה בסוף לעשות טוב, אגב, גם ביום המעשים הטובים ולכל השנה. במסגרת יום המעשים הטובים אנחנו בחרנו לבוא לפה ולשלוח שמחה ואושר לאנשים שאנחנו אוהבים ומחזקים מהדרום ומהצפון, כי מפה אנחנו רק נעלה ונצליח. זה לא סתם יום מעשים טובים חי, זה יום מעשים טובים שבאמת בתקופה המורכבת שלנו מביא איתו כל כך הרבה תקווה וקרני אור לכל אורך המדינה, וזה באמת יום שמאחד את כולנו, כולנו מאוחדים בטוב ביום הזה, ואנחנו רואים דווקא השנה פעילויות כל כך מרגשות וכל כך מרחיבות את הלב של ערבות הדדית וחיבורים ונתינה למען האחר, וזה באמת כל כך חשוב ומשמעותי השנה יותר מכל שנה אחרת. אנחנו מאוד מרגישים בסחי את רוח ההתנדבות וההירתמות השנה. זה מחזק את החברה, מחזק את החיילים בחזית, מחזק את המפונים שנמצאים במלונות. נותן תחושה של ביחד ננצח, שנמשיך לעשות טוב ביחד. יש למעלה מ10,000 פרויקטים שקורים ולמעלה מ2 מיליון איש שמשתתפים, 500,000 מהם מאזור הדרום, כולל כל המועצות בעוטף. למעלה מ700,000 מהחברה הערבית, ויש פעילות במשך שבוע שלם. זה מעיד על כמה החברה הישראלית הייתה צריכה את זה.